פעם שספר תורה נשרף, או שנפלו לו השיניים שלו, כן, או קרות בטון נפלו, כן, אם תשאלו אותי, אני נראה לי יותר אוחז מה שכותב הגאון רבי יהודה פתיא, כן? אבל בעיקרון, מי שרוצה להתענות, לא מתענים על החלומות האלה, גם יפלו לך 10 שיניים, לא יודע למה צריך להתענות על הדברים האלה. פשוט שים צדקה, תחזק בלימוד תורה, כי השינדלת דעים רוצים לשגע אותך, כן? כל החיים רק תתענה ותתענה ותתענה, כך מביא בשום תחייבי דעת בחלק ה', סימן כדומני כ"ח למטה בהערה, או כ"ה כדומני שם בהערה בשיעור מן הפתיא, שסתם משגעים אותך, אבל איך שלא יהיה, אם אדם קם ביום שישי בבוקר ומפחד מאיזה חלום, הוא רוצה לשרוף את החלום הזה תענית, אדרבה ואדרבה, יתענה ויכנס למה שהוא בתענית, כן? מותר להיקרא את זה לדעת מה, אבל איך שלא יהיה, ביום טוב, צריך לדעת, אנחנו ביום טוב לא נאכל את סעודת יום טוב, כן? סמוך לכניסת שבת, אפילו 3 שעות לפני, למה? אם אדם רוצה להסתלח ביום שישי הקרוב ובא, כן, לא, זה שיבוא, זה יום טוב. אם אתה תעשה סעודה שנייה, כן, סמוך לשבת, אתה לא תיכנס כשאתה תעל. תעשה את זה מה? מוקדם. מזל שהבית יוסף, בסימן תקכ"ט, פסק כדעת הראש. כשיש מחלוקת בראשונים, כמה סעודות חייב אדם לעשות ביום טוב. בשבת, כמה סעודות צריכים לעשות? 3 סעודות. ככה נאמר במסכת שבת, קי"ז עמוד ב', כן, ואומר, כן, ואומר השם, משה אכלו היום, כי שבת היום לשם, היום תמצאו את בשדה, 3 פעמים היום. הרמב״ם אומר, עודין גם בשבת, וגם ביום טוב, מה זה משנה? אין בשבת יום טוב, אוכל נפש והוצאה וכו'. הראש, לעומת זה, הביא אותו הטור, אומר, לא, מספיק 2, ורעלנו כמו שבת, לא, מספיק 2 סעודות. איך הלכה? מרן כותב בשולחן ערוך, סימן, תקכ"ט, פוסק השולחן ערוך, לא נהגו לעשות בו סעודה שלישית, השתבח שמו של בורא העולם. זאת אומרת, בלילה עושים סעודה ביום חמישי בלילה, כולם עושים סעודה ביום חמישי בלילה, וביום, גם כולם עושים סעודה, ברור, תחזור בית הכנסת הרעב, שלום ולהתראות. אז יש מחולים שכתבו, מעתיק אותם משנה ברורה, לא יודע מי עושה את זה, תגיד לי יובל אם אתה עושה את זה. ביום טוב, להרוויח את שיטת הרמב״ם, אנחנו אוכלים איזה פרי, איזה בננה, או איזה תפוח, כן? ואז יוצאים בו ידי חובה לשיטת הרמב״ם. אתה מכיר את זה? כך מביא המשנה בו במקום, כן? יש אינש מהחולים שכתבו, אף שהם נוהגים לעשות סעודה שלישית בפת, אלא כך פסק מרן, לא צריך. אומר המשנה בו, מכל מקום טוב שאוכל פירות. ראית איזה יופי? חסין. חסין קדוש ברוך תופחן על ידיך. כן, כמו, כן. הרי הגאון הרב תוספת שבת, כן, כותב, למה מרן כותב בסימן רש צדיק א' סעיפה בשולחן ערוך? מרן כותב שדין סעודה שלישית צריך לעשותה בפת. כן, זה תוספות מסכת יומא, כך מעתיק מרן. תגיד לי, אם אתה בשבת, אין לך כוח לעשות סעודה שלישית בפת, נכון? מה העולם אומר? אפשר לעשות במה? במזונות. אין מזונות עכשיו, יש בפושל. יופי. אולי אפשר לך, לא יודע, לא נלחם. כן, לא. אני מפחד מהרב אברהם יוסף, מתעצבן. כל מי שאומר שבפרשת הזה חמץ, הוא מתעצבן עליו. אז בסדר, נשאיר את זה ככה. אם אין לך מזונות, מה אתה יכול לאכול? בשר, דגים, אם לא פירות, נכון? זה שולחן ערוך. תרבותי, זה טעות. אסור לאכול מזונות בסעודה שלישית. זה טעות, אסור להגיד את זה בשום מקום. למה? כי מרן כותב בסימן רש צדיק א' סעיף א', יהיה זהיר לעשותה לפחות כבצה פת. והחכם עיניו בראשו, זה רק אדם שנאנס, אדם אומר, תשמע אני אנוס, אכלתי חמין ב3:00, למה אכלת חמין ב3:00? למה? למה אתה אוכל ב2:00? מוחין ובולע וזה. רק אם אתה אנוס, אז בדיעבד מה הדין? יוצאים את החובה בסעודה שלישית במה? במזונות או בפירות. סתם אני שאלתי פעם שאלה. למה בסעודה שלישית מקלים? בדיעבד, כן? אם אדם יאכל בסעודת הבוקר מזונות, הוא יצא את החובה, אפשר משנה ברורה חלקים אלה, תנזוז עם הפוסקים. כן, רק זה בלי נדר, כן. למה בסעודה שלישית אפשר לאכול מזונות בדיעבד? תגיד לי, אם אדם בבוקר איתך, אני לא בא לי לאכול, אני אוכל מקורסוני. אני אצא את החובה בסעודה שנייה? או בליל שבת, אם אדם בליל שני, אני רוצה לאכול מזונות, אני יוצא את החובה? אפשר דבר כזה? למה בסעודה שלישית, רבותיי, מקלים בדיעבד בסעודה שלישית? מה אתה אומר, שניר? יש לך תירוץ? יש קידוש לפני סעודה שנייה. מה זה? יש קידוש לפני סעודה שנייה ושנייה. אבל אם יש קידוש, תשתה רביעית, תצא את החובה. קידוש, אין קידוש, אלא במקום סעודה, כפסק מרן רש"ג וסעיף א',
הייתי כמו המסר עם סיים פרק עשירי, שתה רבע את יין, לא יצאת את החובה. למה לא הבנתי? למה מכינים רבותיי? סעודה שלישית, יא אין ולא ורפיה בידי, בידי בני אדם, כן? אמרתי לאחד הגאים של בית כנסת, בנות אשקלון, אמרתי לו, אתה הראשון שתיתן את הדין, אמרתי לו, 15. הוא פחד. איך אני יכול לענע אותו? לא התכוונתי באמת. איך אני יכול לזעזע אותו? אני חושב שהתגאים מהחורף. מה זה? מהחורף הקצרים אולי. ואז מה? אף אחד לא אשם בזה. אין לי גאות לכל יום אנחנו רגיל. יפה מאוד. זה אתה אבא של הרב אפרים? כן? אין לי גאות. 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 תחליט לכוון לגאות תוספת שבת. זה בדיוק התירוץ. המשנה הוא מעתיק אותו בפשיטות, בסימן רצה כ"א. אומר המשנה ברורה, למה? אומר, בטעם דעה זו, כיוון שאין דרך לאכול סעודה שלישית לתיאבון. מתי זה יוצא בדרך כלל? בעורף, שהימים הם קצרים. בקיץ, דוגמה, אתה יכול בשעה אחת, אתה יכול לאכול אפילו 5 דקות לפני שקיעת החמה, כן? אז יש לך הרבה זמן, כמה שעות טובות, אז אתה יכול לאכול. אבל בקיץ, אין דרך לאכול סעודה שלישית לתיאבון, לכן מה הדין אפשר להקל? במזונות, בבשר? אני, בלי נדר, חס ושלום, לקום ולא יהיה. לעולם, סעודה שלישית, בפת. לעולם, ובקבצה פת, לא בכזית. כזית זה בדיעבד. לכתחילה בקבצה, נוטל ידיים, מברך על נטילת ידיים, אוכל את הפת, מוצא את מן הארץ, אוכל קבצה, זה לא הרבה קבצה פת, זה פרוסת לחם, טיפה עבה מהחלה, שלום ולטעום. עכשיו, הסתרפת, אני חוזר, כי אני חוזר. עכשיו, שימו לב, ביום טוב, אין חיוב לעשות פת, ביום טוב. יש לך רואה סעודות, רק 2, אז בלילה, 5 בלילה, כן? יש כאלה עושים על האש, איך שהם רוצים, ביום שישי, בבוקר. אבל מה, סעודה שלישית? טוב, ושתחמיר, זה עמדת חסידות. שתוכל פת, שתוכל פירות, הרוויח לשיטת מי? שיטת הרמב״ם. בסדר? מה סעודה שלישית? אנחנו, מה זה? ביום שישי פירות? כן, יום שישי. טוב ונכון, זה חסידות, לפי מרן לא צריך. צריך רק 2 סעודות. מה, ביום טוב? כן, טוב לחוש, מה אכפת לי? מה זה לאכול בננה? בקלי קלות, אוכל בננה, אוכל תפוח, מה אכפת לי? זה חסידות, זה לא חובה מן הדין. לפי מרן מספיק מה לעשות? 2 סעודות. בסדר? מצוין. אני אגיד עוד כמה הלכות, ביום טוב. רבותיי, יש הלכה, לעניות דעתי, מעטים מאוד שמקיים את הפסק של השולחן ערוך. אומר מרן, מצוות יום טוב לחלקו חציו לבית המדרש וחציו לאכילה ושתייה. אומר מרן השולחן ערוך, חייב לבצוע 2 כיכרות. טוב, זה ברור, יש לך מצה, יש לך כמה שאתה רוצה, יש לך, אין שום בעיה. ולקבוע כל סעודה וכולי, ובגדי יום טוב יהיה יותר טובים משל שבת. אבי, יש לך בגד של יום טוב יותר משל שבת? חליפה חדשה. חליפה חדשה גם לי יש. השתמשת בבליל הסדר? כן. הבנתי, טוב, אז גם לי. אז בוא נגיד ביום בשבועות שבעזרת השם, ביום טוב לך. יש לך איזה בגד מיוחד ליום טוב, זה הבגד רק ליום טוב, לא לובש אותו בשבת. זה שולחן ערוך, זה לא איזה, זה שולחן ערוך. מרן מעתיק את זה הלכה למעשה, שבגדי יום טוב, כן, מביא את זה הגאות מימוניות, פרק ו' הלכות יום טוב, זה הלכה למעשה, צריך לדעת את הדבר הזה, כן? ולמה צריך שיום בגד של יום טוב יהיה יותר יפה משל שבת? לצאת מהשגרה של שבת, כי שבת יש לך כל שבוע. לא, השבת תמיד חשוב. לצאת מהשגרה, טוב. טוב, גם טוב, אני אכניס את זה גם, נגיד היום, יפה? כן, מה אתה אומר? אולי משמחת לך, אגיח, זה גם שמח. בואנה, ברכה, יש פה מגניזים פה, זה לא פשוט. זה הברכה, עם הריח של בחוץ, כל הזה, מתחת המוחים, כן. יפה מאוד. כתוב, אומר, איך היית בול, זה בדברי המשנה ברורה. אומר המשנה, משום דחיה ושמחה, וזהו גם כן נכלל שמחה שנאמר ושמחת בחגיך. מה משמח בן אדם? 2 דברים, רבותיי. תראה אנשים בלב כנסת בליל יום טוב, אתה רואה אותו בא עם החלוצה של התנין, של הלקוח, משמח, מבסוט, עם העניבה וכולי. או תראה, מה משמח עוד אנשים? לאכול. יאללה, תאכל כבש, תאכל זה, תאכל זה. זה שמחה, אומר מרן, לכן בגדי יום טוב. יהיה יותר טוב ממה? משל שבת. עכשיו שימו לב רבותיי, פה אני חייב להעיר את ההערה. ידוע ומפורסם הדבר שבשבת קודש, כל יהודי בעולם, מי שיושב פה, מכין סלטים בשבת. אומנם לא את כל הסלטים, מכינים בערב שבת. אבל לפחות סלט ירקות, אם אדם חותר אותו בשבת, כמעט כולם, אף אחד לא מכין סלט ירקות מערב שבת, הטעם שלו הוא קצת טפל. תראה כזה טעים, אמר לי זה אחד, אשתי מכינה הכל, גם עגבניה, גם לפפון. גם בצל, איך בצל אמרתי? איך היא מכינה בצל? הוא מקלף אותו עד הרצל במקרה? איך? זה בצל שעבר עליו בלילה. עושה בתבלין, מה? מה? תבלין? תהיה לו טעם של פלסטיק. לא טעים, לא טעים. איפה אתה, ברוך, תעשה, זה לא טעים בכלל. זה
שמה את הבצל, עגבניה, מלפפון, בצל, זה עבר עליו לילה שלם. שום, בצל, בצל. אבל אם שמים את התבלין, גם עבר. כי הם לא שמה, אבל. למה הם לא שמים את התבלין? בשביל שלא, אם תשים תבלין, הלך לך הבצל. אז הם שמים, ככה אתה אמר לי, עגבניה, מלפפון, בצל. אמרתי לו, בדיעבד, בדיעבד, יש לך מזל, בדיעבד, יש השכיל עבדי רבי עובד ידיה. הוא כותב פשוט שלא, זה דברים אסורים בשום סכנה, ואני אקרא אותו לחכם עובדיה, מביא אותו למטה בהערה, שם הוא כותב, בצל, בצל וזה, אבל לא אוכלים את זה, כן? אבל כמו שזה קרה בליל שבת, וזה צורך מצווה, אומר השכיל עבדי שאומר מצווה לא ידע דברה. כך הוא אומר, אני לא יודע איך זה עובד, זה דברים מקובלים, אני לא מבין. אבל ככה הוא כותב, שמע טוב, כן. לא, אני, יש ספר, יש קונטרס דיברות אליהו, לרב הגאון, הרב דקל אליהו, שמתן לו דריות בחיים טובים, לאשדוד, מוצא חשוב. שאלת פעם את השאלה, פלפל אומר, לא, זה לא מועיל, צריך לשים עליו איזה קצת מלח, כן. שם יש לו קונטרס, מה זה יפה? שם, זה כל הדברים האסורים משום סכנה, שם הוא חוקר. האם שדים ורוחות, זה שתי דברים, זה דבר אחד, זה דברים ש... טוב, זה לא השטח שדים, בוא נגיד, אבל זה הלכה למעשה, שים עליו קצת וזהו, כן, תשמע טוב. אז אנחנו בבית לא עושים ככה, אחים בשבת, מרן מעתיק, שולחן ערוך, בית יוסף, שין כפה לפסיק ותבט, המחתכת הירה, דק דק, חייב משום, תוחד, אסור לעשות סלט ירקות, דק דק בשבת, אסור. בא הרשב"א, בחלק ד' סימן עיני, בסימן לך עבד השם, אם אתה לא יודע את זה, אתה לא עבד השם, כמו באורח חיים. אורח חיים סימן עיני, זה דין טפח מגולם באישה ערווה. אם אתה לא מכיר את ההלכות האלה, אתה לא עבד השם. אם אתה לא יודע, אתם יודעים מה רבות מול, שאם ייתן לו בריאות וחיים טובים. יום שישי האחרון נסעתי באוטו, מישהו עלה לשידור, התקיל אותו בשאלה, אני אומר לכם, זה נקרא מכה מתחת לחגורה, התקיל אותו. רציתי להגיד לו עכשיו חזק וברוך, רק לא היה לי נעים. הוא, שאלו אותו, ילדה בת שבע, באה לליל הסדר להתארח. או, משפחה, הילדה בת שבע, כן, לא קוראים לה בת שבע, היא בגיל שבע, כן. היא באה והיא אוהבת לצעוק, מה נשתנה הלילה הזה, כן. וילדים צועקים, מכל אבישה עמדה, אנחנו עושים את שווקי. אז היא צועקת, עכשיו כל הדודים, כל הגיסים של המשפחה, אז שאלת הרב אבוטבול, כן, האם ילדה מעל גיל שבע, שהיא שרה שירים מול אנשים זרים, כן, מול אנשים זרים, כן, האם היא מכשילה אותם או לא? אני דנתי בדבר הזה לפני כשלושה חודשים בכולל נר מאיר, בנה ותיקונן יחסיכון, אני דנתי בדבר הזה, כשאלו אותי, טוב, השם נתן לו סיעתא דשמיא על היהודי הזה, הוא אמר לו, זה מותר. שאל אותו, עד איזה גיל? הוא קצת הקל טיפור מעד גיל 12. אני הבאתי ראייה, שיטתו, שוט יביע עומר, מביא שוט רב פעלים, הגאון רב פעלים כותב, אם ילדה בגיל 8, בגיל 9, באה לבית הכנסת, נכנסה לך עם כתפיות, אני מכיר מלא אנשים כאלה, הם דתיים מתחזקים, ואסור לדחות אותם, אז שלום, צריך לקרב אותם. והוא לא יודע שום דבר מהחיים שלו. בא עם תפיות, ואתה אומר, שמע ישראל, ואז ואהבת את השם אלוקיך מכל לבבך ומכל נפשך, תסתכל, טבע מגולם באישה, ערווה, מותר או אסור? פוסק הביאור הלכה בסימן עיני עבד השם, אסור, טבע מגולם באישה, ערווה, רב פעלים חולק עליו. למה? הוא אומר, עד גיל 8, עד גיל 9, אין לה שדיים לכל ומסר צמר ותמר ועריה, אין לה את זה, אין בזה איסור. אם אין בזה איסור, בדין טבע מגולם באישה של ערעור, כל שכן של איסור מהדין, תשמע אותה שרה, זה ראי יפה מה שהבאתי? יפה מאוד, אני דנתי בזה, לא ראיתי כתוב בשום מקום, כן? שאלו איתו, כאילו, כן, אני הסתעבת, אני חוזר. גם אם יש לו ערעור. מה זה? גם אם יש לו ערעור. אם הוא ילדה בתשע, אני קצת גדולה, וזה מילו ערעור, ודאי זה אסור, שם ישמור ויציל, ברור. אני מדבר על אנשים רגילים, לא על פדופילים. אדם רגיל, נורמלי, לא ילדה בשמונה, עוברת לאדום, לא מדבר, יש ילדות. הילדה בת 8, נראה לי שזה כבר שתי גלגולים בעולם הזה, תולה, ככה יש לה זה, זה ודאי זה אסור. דבר ילדה בת 7, בת 8, בת 9, כן, לטבע, כאילו שום דבר, מה, ילדה, צריכים להזיר אותה, כי לצד, וזה, פחד ההלכה, אין בזה שום איסור, העולם לא מעל דבר כזה. אז גיל 7 של הדור שלנו, זה בעיה. נכון, בגישתם עושים מסכים איתך, היא כבר גדולה, היא כבר אפילו 11 וחצי, 16 ישראל. אם זה נראית כזה, כאילו צנוע. לא, שהוא פסק שכל, עד גיל 12 וכל שישה, זה... אני חושב שזה אולי קצת, כן, עד גיל 12, אולי טיפה פחות. כן, אם זה כבר מתחיל לראות, הכל לפי העניין, שתדע לך. לא, ברור. הכל לפי העניין בדבר הזה, צריך להיזהר. פעם הרב עובדיה, אני ראיתי אותו בעיניים שלי, הראו לי, כשאני ראיתי את הרב, הייתה איזו ילדה אחת, שההורים שעשו תאונת דרכים, עפה מהחלון. עפה מהחלון. היא לא יודעת כמה הייתה, בת 8. אני ראיתי את חכם עובדיה, שם עליה את היד. ממש, נוגע לה בראש שלה, מברך אותה, שם לה את היד. כל מקרה זה לגופו, אפשר איזה.
אני אומר, בת שמונה, בת שבע, אם זה גרום, אם ילדה קטנה, אף אחד לא שם, לא אומר, בפרט, שגם בדרך כלל שאדם מתפלל, שמע ישראל, איפה הוא מסתכל? בסידור, גם אם ילדה בגיל שמונה, תשאיר לעדך, אתה אם זה כזה יזיד, ייתן לך בן אדם עירור, אין בזה עירור. בגלל אופי הלכה זה מותר. טוב, אני הסתעפתי, איפה הייתי? תשובת הרשב"א. הרשב"א כותב חלק ד' סימן העיני, אם אדם רוצה לחתוך סלט ירקות דק דק לאלתר, מה הדין? זה מותר. למה? מה הסברה בזה? זה לא נקרא דרך מלאכה, זה נקרא דרך אכילה. מאיפה הוא למד את זה הרשב"א? מאיפה הוא למד את זה? הרשב"א למד את זה מבורר, יפה מאוד, מעתיק אותו הרמה. מבורר, כמו שבורר, אוכל איתו פסולת לאחר זמן, זה אסור, אבל לאלתר זה לא נקרא בורר, זה נקרא דרך אכילה. אז גם פה, אם אתה עושה לאלתר מה הדין, זה מותר. כמה זה לאלתר? כתב המגן אברהם, סימן שי"ט, סמוך ביציאת האנשים בית הכנסת, כן? צריך להיזהר. אני, שבוע חברותא שאל אותי שאלה, אמרתי לו שאלה קשה מאוד, אין את זה בשום ספר, מה שאתה שאלת אותי עכשיו. מה הוא שאל אותי? הוא שאל אותי בליל הסדר, שבאים הביתה בליל הסדר, ואומרים שלום עליכם מלאכי השרת מלאכי העליון וכולי, אשת חיל מי ימצא, ומתחילים קידוש. האישה... מה זה? לא אומרים. למה לא אומרים? השכנה נמצאת בבית, השכנה נמצאת בבית, למה אתה מרחיב? באמת? מה שאומרים בשביל לא לחלוב את השמחה של החג בשבת, את ה... לא אומרים גם כוונת שבת? לא, פעמים מדליקים, לא. אבל אני לא יודע. אין שימורים. אין מדליקים. אין שימורים. שלום. שלום. אתה יודע למה פעמים מדליקים? זה דבר פלא. תפתח שולחן או סימן רשעים, וזה נכון. רק שיום טוב נופל בערב שבת, אז לא אומרים במה מדליקי. ויום טוב נופל בשבת, ודאי צריך להגיד, התקפתי את זה פלוני אחד, סתם. מה, הרב, מה, ודאי מה, תפתח סימן של רע, יש עין, תעור לחיים שלך. כולם נרדמים בהלכות האלה, תעור לחיים שלך. ואני אומר, הרב, מה נהגנו? לא, אתה צודק, אתה יודע למה לא אומרים? הוא אומר, המשנה ברורה, תימנם לא פלוג רבנן. בגלל שבערב יום, ערב שבת שנופל ביום טוב לא אומרים, כי אתה לא יכול להגיד, ישראל תהן, ערב תהן, הדליקו את הנר קשור לעשר ביום טוב, כפסק שולחן וסימן תו קוף ס"ג למעיין. אז, גם אם הוא פה בשבת, אז מה, אני לא פה גם אני לא רוצים להגיד. אבל יש לי שאלה, למה אתם לא אומרים שלום עליכם שאתם על הבית? אולי יש שימורים עליו. מה זה? זה שימורים על הזכירה. אני לא יודע מה זה, אבל זה יכול להיות. מה אני אסייע את זה? מה? אין לך עוד שנה, מה אני אסייע? מה? יסיעו אותי לישון. הכל מועד, מועד, זה מסוכות, לא משנה. ציפיתי שתגיד לי שאתה רעב, זה לא החידוש שלי, ברור. ציפיתי שתגיד שאתה רעב. אני אסייע. הוא מקשיב, בראש שנה שרח בשבת, גם לא אומרים. לא, אין לה שני שמיים, לא אומרים. תראה, ראיתי סברות שהשכינה איתנו, הרי יש קושיה עצומה, למה פותחים את ההגדה בערבית? אה לחמן, יא אה לחמן, ידך לה מתנה. למה? אז למה דווקא? להראות שאנחנו לא נזקקים, הרי מלאכי המלאכים, אנחנו לא מבינים בארמית, רק בעברית, לא, כן? אז כאדם מתפלל לחולה, כן? אפשר להתפלל גם בשון ארמית. למה? כי השכינה אמו שנאמר, השם מסעדנו על ארז דבי. אז פה אנחנו בארמית, לא נזקקים למלאכי השרת. למה? השכינה אמנו, הקדוש ברוך הוא יורד, אומר הזוהר. הוא בכל פעמה של מעלה. לא יודע, אז אולי בגלל זה אתם לא אומרים. טוב, איך שלא יהיה, אני השנה עשיתי בחוכמה, כמו שנה שעברה, אני לא מתפלל ערבית רגילה. אני עושה ערבית מוקדמת. נכון שמרן כותב בסימן תע"ב, סעיף א' בשולחן ערוך, שאסור לעשות קידוש מבעוד יום, לא כמו אסור, לא כמו בשבת, שבשבת זה מותר, לא. אבל מה אנחנו עושים? התפעלנו ערבית מוקדמת, מנחה, שיר השירים, לכו נרננה, מה שתרננו כמה שאתם רוצים, סיימנו, הגעתי הביתה, היה 7:25, 7:32, צאת הכוכבים. 7:20, הגענו, ואז שלום עליכם, בנחת, אשת חיל בנחת, 7:32, שמע ישראל השם אלוקינו שם אחד, והתחלנו את ליל הסדר. אבל אין חינם, כל המנהגים הם כשרים, אתה רוצה להגיד, אתה לא רוצה, תגיד, הרב עובדיה בכבודו בעצמו היה אומר שלום עליכם ביום שבת רגיל, רק פעם אחת. לא שאני שואל לפני ביטול תורה, זה הדרגות של הרב. אני הסתעפתי, אני חוזר. ביום שבת, אם אדם ייקח פומפייה, אתם יודעים מה זה פומפייה? ריב אייזן, רלי, פומפייה מגרדת, ויגרד בזה עגבנייה. או ייקח כלי המיוחד לתחינה ועשה איתו סלט ירקות. או מספריים. כן, תשובה, הדבר הזה אסור מן הדין. זה איסור טוחן וכלי. זה כלי המיוחד לתחינה אסור. הריבש,
סימן קוף פי דן, אני מביא שתי תירוצים, הלכה כתירוצו השני, כך רוב האחרונים נקטו, שאם אדם לוקח עגבניה, מגרר אותה בפומפייה, או לוקח מלפפון, עגבניה לוקח את הפומפיות האלה, עושה סלט ירקות בקלי קלות, איזה איסור? עושה איסור דאורייתא. אסור לעשות את זה בשבת. בדיעבד, אם הוא עשה את זה בשבת, מותר ליהנות או אסור ליהנות, תשובה בדיעבד, גם אסור ליהנות. למה? זה איסור דאורייתא, המשל בשבת בשוגג. הלכה כשיטת רבי יהודה בגמרא במסכת בבא קמא בדף עין א' עמוד א', גם חולין דף ט', כמה מקומות בשולחן ערוך, זה גם בבא קמא, חולין, שבת ל"ח, כמה מקומות, שהמשל בשבת בשוגג, אחר כך רבי יהודה מעדין, אסור ליהנות מזה. אסור בשום פנים ואופן. נא לעשות עשרת ירקות, שמור אותו למה למוצאי שבת. רבותיי, מה הדין בחג? מותר להשתמש באיזה בחג? למה לא? או אסור, או שתחלק. בין דברים שמפיגים טעם לדברים שמה? שלא מפיגים טעם. דוגמה, עגבניה מפיגה טעם? כן. יפה. תן לי דבר שמפיג טעם. אין משהו שלא מפיג טעם. אין משהו שלא מפיג טעם, הוא גם לא מפיג טעם. כי אתה לא צריך לעשות את זה וזה טוב. החכם עובדיה כותב פה מפורש בחזון עובדיה, אומר מורנו ורבנו, מותר להשתמש בכל הכלים האלה, כן. שמיועדים לתחינה ביום טוב, מותר לגרד עגבניה ביום טוב, גזר, רק דבר שהוא מפיק טעם, תעשה אותו קצת בשינוי. לפי מראה לא צריך לעשות שינוי. הרמה מחביר בדבר הזה. לפי מראה לא צריך לעשות שינוי, אומר אתה תעשה קצת שינוי, אבל הלכה ביום טוב מותר. עוד משהו, ביום שבת אשתך לא יכולה לעשות לך סלט ירקות שעה וחצי, שעתה לפני הסעודה. אתה חוזר מהתפילה, 10:30. היא בשעה... 9:30, 9:00, רוצה לעשות לך סלט ירקות. מותר או אסור? אסור. ביום טוב רבותיי, רוצה לעשות לך בשעה 8:30, 9:00 סלט ירקות. מותר או אסור? תשובה, מותר לך תחילה, אין בזה בעיה. ביום טוב? בטח. כמו לבשל. נכון, כמו לבשל. הוא לבדו יעשה לכם, אין בזה שום בעיה, שום כלום. בשבת, אם עשתה את זה שעתה לפני הסעודה, סלט ירקות, עוסק המשנה ברורה, סוף סימן שין כ"א, עוסק המשנה ברורה, הוא דיבר שם על בצלים, עוסק המשנה ברורה שהבצלים אסורים באכילה. שמעתם? היה איזה חכם אחד ברדיו, פסק להם את המשנה ברורה הזה הלכה למעשה. אמר להם ברדיו, אמר רבותיי, אם אדם ישחטך סלט ירקות דק דק, שעה או שעתיים לפני הסעודה, הנה נקרא לכם את זה, אומר המשנה ברורה, והחותכים, הבצלים והצנון, דק דק, היו אוכלים פעם צנון, או בצל, כך כתוב. שעה או שתיים קודם הסעודה, קרוב הדבר שלומר שחייב חטאת, והבצלים אסורים באכילה. בוא אומר הרב אפרים, זה הלכה למעשה? אה? הוא אמר את זה ברדיו, אותו חכם. טוב, הוא הולך לשתת המשנה ברורה. אבל הוא לא ראה, נעלה ממנו, פשוט... לא היה בי עומר מחילה, בלוויית חן, בסימן שכ"א, חכם עובדיה משיג על המשנה ברורה ואומר שבדיעבד מותר ליהנות מזה. מה הסברה בזה רבי יובל? הרי זה ודאי איסור דאורייתא. אדם חתך ירק דק דק, שעתיים לפני הסעודה, שעה לפני הסעודה עוד הייתי אומר שלא תבין איש חי, אבל שעתיים לפני הסעודה ודאי יש פה איסור דאורייתא. ואם זה בדיעבד נהיה שעתיים, לא יהיה בעיה, נכון? אם נגיד הארוחה הייתה צריכה להיות ב-11 והיא הייתה ב-12, אז לא צריכה להיות בעיה. עזוב, זה אונס. עזוב. זה אונס. חכה, לפני האונס. ואתה דבר בכוונה כאילו ש... יפה. אם בא מתכוון, 8:00 שתה את הכוס קפה, חתך סלט ירקות דק דק, ב-10:30 אתה בא מהבית כנסת. מה אתה אומר? משנה ברורה אומר איסור דאורייתא. אבל מותר לא לאכול. היא עשתה איסור, אבל מותר לא לאכול. איך יכול להיות? כי אין מחלוקת. איזה מחלוקת? מי מתיר את זה? בין הפוסקים? מי מתיר את זה? יפה מאוד, מי מתיר את זה? אני לא יודע מבוני. אולי מי שעושה את הסלט טועם טיפה, זה נקרא שהוא אכל, המתינו קצת בסעודה, אתה יודע? שלום, כמעט, אתה מתקרב. יש ראשונים כמלאכים, הראש בשם רבנו חננאל, אומר שאין תחינה באוכלים. אמן דפרם סילקה חי משום תוכן גמרא מסרת שבת ע"ד עמוד ב', הוא גרס בגמרא סילתי סילתי, כוונה שימי שימי מכילה, עשה תקלים. אין לו, רגע, לפי הראש בשם רבנו חננאל, אין תחינה באוכלים. גם לפי הרמב״ם, כל האיסור זה לחתוך דק דק על מנת מה? לבשל. לא על מנת לבשל, אין איזה איסור. בגלל שיש ראשונים כמלאכים,
שאומרים שאין בזה איסור? מי שטוחן חיטים זה גם נקרא אוכלים? מה זה? מי שטוחן חיטים נקרא אוכלים, מה זאת אומרת נקרא אוכלים? זה הרב פה שלפינה זה אוכלים. אני אגיד לך צדיק, אתה קצת שמת לב, אתה זזת רגע, ושום תפילה למשה מה היו תארה של כבודו. מה שכתוב במשנה, טוחן חיטים ברחיים שלהם, חיים שום טוחן, זה טוחן בכלי המיועד לתחינה. זה אין שום בריאה בעולם שמתירה את זה. וחיטים זה ודאי אוכל כפס הגמרא, סימן, יש חצי דלת למעיין שאדם שאוכל חיטה ואיך בורא פרי אדמה. אני מדבר איתך בסכין, לא בכלי המיועד לתחינה, בסדר? זה הערה שהערתי על הגאון ואין לו המכשול. שם הוא כתב שאם אדם לקח על פני הגאות המפופייה, בדיעבד וכולי אפשר להכר. אני כתבתי עליו הערה, עליו על הרב חיים רבי. לפני כשמונה שנים כתבנו תשובה כתב יד על זה, אמרת פעם מכוחה די איסורה, אי אפשר להתיר את זה. זה טוחן בכלי, טוחן בכלי, יש לי שבע ראיות מכל התלמוד שזה איסור גמור, אי אפשר להקל בזה. כשאתה חתכת בסכין דקדק, זה לא כלי המיועד לתחינה, חינה חינמי, לפי הרמב"ם זה מותר, לפי הראש, כן, בדיעבד, אפשר לסמוך עליהם, אינה מעשה שבת דרבנן, ספק דרבנן לכולם. אבל בכלי, אין דבר כזה. הייתה מישהי חתכה סלט ירקות דקדק בשבת, לפי כל הכללים. אבל זה מסית, תמימות של אנשים. לקחה גורס פלפל. אתה יודע מה זה גורס פלפל? יש לך פלפל בתוך ה... טוב, אם תבין את הדאבין לטעם אפילו באלף לא בדין. ברור. היא גם שמה את הפלפל, עשתה איסור תורה, וגם לקחה את הקוטש שום, לא יודע מה לא לאכול שום בסלט, שמה אותו, וזהו וזה התנ"ך ידע. אמרת, אסור לאכול את זה צדיק. אסור, איסור תורה בשוגג, אין דבר כזה, אסור להטיל את זה. זה מי תעמיד את טעם הלא בדין, צריך לפלפל דבר שאתה מתירים, סוגיה עמוקה ורואה לעצמם קומבית סעיף ד', קצת רבי נרוחם, הרמה, פלפולים. איך שלא יהיה, בדיעבד, אם יחתך את הסלט ירקות, דק, דק, לעוד שעתיים, שלוש, מה הדין בדיעבד? מותר. אבל מותר, לא לאכול את זה? לא, מה זה? לא, איסור דאורייתא. לא, אתה איסור דאורייתא. לא, פה זה איסור דאורייתא. שבת. לא, אנחנו סומכים על תפקים שבו. גם הם זה יעשו, זה רבנה. למה? יהיה מותר להם לתחילה? מותר להתחילה, כן. לפי הרמב"ם? כן, כן. אם זה לא יבשל מותר להתחילה, לפי הרמב"ם? גם לה מותר, מה הבעיה? כן. מותר לה לנות תפילה? גם לה, מותר לה? כן. מותר לה גם. מותר לה. ספק דרבנן, מה הדין? לכולם. אספר לכם סיפור, תשמעו אותו. פעם אחת, יש לנו איזה עבר, תמיד חכם, הרב דניאל בכר, שמתן לו בריאות בחיים טובים. פעם אחת ישבנו בכולל, כמה שנים. שמונה שנים. אמרתי לו, איזה הלכה. הוא אמר, תגיד, איזה הלכה. אמרנו, סימן שינותכם. אמרתי לו, כן, זה הרב משה לוי כותב את זה, זה מבואר גם בלוויית חן סימן מ"ג. שם כותב, שאם אישה לקחה בשבת, כן, כולם שואלים אותך, הרב, הלכתי לאיזה תימני אחד בשבת, הוא שם מרק קר על הפלטה. תגידי, הרב, הוא לא שם את זה בשבילי, הוא שם את זה בשבילו. אני יכול ליהנות מזה? רואים שמי שואל את השאלה, בחיים לא היו בפוסקים. למה? שאל שאלה אחרת, הרב יש לי שאלה, מה? אשתי. יש לי במשפחה איזה אח, הוא דתל"ש, דתי לפי דעתי, איזה רב שהוא רוצה הוא פוסק אותו. פעם את שמאי, פעם את הלל, פעם רשב"א, פעם ריטב"א, מי שהוא רוצה הוא פוסק, מי שנראה לו רב נוח פוסק אותו. הוא לוקח את המרק כל שבת, שם אותו על הפלטה, ומתכבד כל שבת, מרתיח את המרק. מותר לאכול במרק הזה? מותר. אמרתי לו, מותר. כלא ענבים, מצד ההנהגה לא הייתי אוכל, הייתי מעניש אותו, זה משהו אחר. דבר על הכך שדעו הלכה למעשה. הנהגה לא הייתי אוכל למעשה כל שבת, לא רוצה. אבל בעיקרון של ההלכה, מעיקר הדין, כן, אתה אוהב עיקר הדין, נכון? אתה אוהב עיקר הדין? אז עיקר הדין, מותר ליהנות מזה. למה? כי כיוון שמחלוקת הפוסקים, מה הדין? ספקא דרבנן, מה הדין? לכולם. גם לא מותר ליהנות מזה. למה? למה? אי אפשר לגזור עליו בחיים, זה מחלוקת בראשונים. כמו איזה פלוני אחד, אשתו הכינה חמין בערב שבת. אז זה צרה צרורה, תגידו לאשתך, כל פעם שאתה מכינה חמין, תכין אותו עד הסוף. מה הסיפור? לא הבנתי, להתקמצן על הגז עוד חצי שעה, 40 דקות. היא הכינה את החמין, חצי בישול. אחרי שהכינה את החמין, היא שמה אותו על השיש עם הגבת, והיא אמרה, לפני כיסת שבת, אני אשים את החמין על הפלטה. זה מותר או לא? מותר. זה ממשיך להתבשל, זה גרור וכתוב, יש לנו משנה, מסכת, שבת, בדף י"ז, מעתיק את דבריו, ראש מול בעצים, שולחן ערוך, מלאכה מתחילה מערב שבת, ומסתיימת מלאה בשבת, מותר. אני רוצה לשים מלכודת עכברים, או מצודה מערב שבת, אני לא זוכר מיני, לא יודע מה, יש פה עכברים במושב, תפוס אותה, מה, אני, זה מותר, יותר גמור. אפרופו, מותר גם בשבת, כן? לא כמו שכתב המשנה ברורה בז' סעיפה, למטה בשם התוספת, התוספות שמה, עובדיה מביא רב זלמן, כמה אחרונים, גם בדרבנן זה מותר. תשמעו אותו.
היא שכחה לשים את החמין. פתאום, אחרי הסעודה, כלום! לא שם את החמין, לקחה את החמין, אבל מסכנה, היא מנהלה כף זכות, היא מפחדת, היא נרתת, אני יודע מה יש לה, מסכנה. לקחה את החמין, שם אותה על הפלטה. מותר? זה בית אורסאי, מותר? זה מותר. לא לאכול, לעשות דבר הזה, מותר לעשות את זה? אם זה משה, חצי בישול, מותר. מה טוב? תשמעו אותו, זה חצי בישול, זה מותר? מרן כותב בסימן שין יוד חצי עם דלת, פוסק השולחן ערוך, תראו זה יופי, אתה יודע מה ללמוד ההלכה עם הראשונים, לא מותר אסור, מותר אסור, עדיף לבוא בגלגול בשביל מותר אסור, תבוא, תלמד בעיון, את כל הגמרות, הכל. מרן כותב סימן שין יוד חצי עם דלת, דבר שהתבשל כמאכל בן דורסאי, אסור לשים אותו על הפלטה. הביאו הלכה, תמה עד מרן, אומר ואני תמה, פלא על פסק השולחן ערוך, ששטן כמו הרמב״ם. הרי רוב הראשונים, שאסור לשים, למה? הרי רוב הראשונים מתירים את זה, כי זה כבר ראוי לאכילה, מה הבעיה? זה בן דורסאי. והם, הרמב"ן, בחידושה, רבנו יונה, הרשב"א, הראש, הרק והמאירי. אם כולם פוסקים, אם נתבשל בן דורסאי, הוא תשים אותו על הפלטה בשבת. אין בזה בעיה. יחיד ורבים הלכה, כרבים. זה להתקדם כבר. מה אכפת לי? זה בישול אחר לא, זה יבש, זה חמין, זה יבש. זה רובו יבש, הוא נקבע לה. כן, רובו יבש, זה עוד סוניח כאן באנדוס, מה זה, פלפול עצמו, זה אוף, שגיעת העולם, פלפול הזה, כן? אז הוא אומר, אני תמה על מרד, למה אתה מחמיר לשים בן דורסאי? כן, הרב מפרח זאת התירוץ, אומר המשנה, זה ביקושי עצומה של המשנה, זה משנה ברורה, זה ללמוד אותו. לא יודע אם אנו חיים לפני 180 שנה, איך אנו חיים בלי המשנה ברורה? כל הפוסקים, כל העונים, כל הכל. פעם אמר לי הרב יצחק יוסף, מי שלא לומד משנה ברורה, כן, אחרי כל הראשונים והכל, אין לו ידיים ורגליים. את כל החומים הביא לך, אליה רבה, מה הוא? כל הפוסקים הביא לך את הכל, כן. כולם, כולם, חוק יעקב, כל מה שאתה לא רוצה, חיי אדם. אם אין בחיי אדם, כזה אותיות, כזה למטה, תחילה, אין שמה, להוציא את זה, יצא לך הנשמה, תסיים את זה, כן? מה הוא מתרץ? אומר רבי הלכה. והנה, מצאתי אחר כך שדעת הרמב״ם היא לא דעת יחיד, שהרבה ראשונים סובבים כמוהו, והם האוזרוע, הריבה, הסמק, הסמק, התרומה, הגוד מימניות, אם כן מחלוקת, מה הדין? מרן פסק לאסור, למה? ספק דאורייתא מה הדין? לחומרא, אסור, היא כבר עשתה את זה, היא לא יודעת את ההלכה, מותר לאכול מזה, אסור לאכול מזה, תשובה מותר לאכול מזה, למה? ענה מעשה שבת זה רבנן, ספקה דה רבנן מה הדין? לכולם. טוב, נגיד עוד איזה הלכה, כי אחר זה, כמה? טוב, שיהיה ככה עד עשרה לפרוטו, רק יש איזה מוסר, ירב יגן, מחזק את הנשמה, כן. אז אחר כך, נשאיר את זה קצת רגע לסוף. קדעת הלכות, מסכנים, אנשים, הם בפלונים, חול המועד. אבא שלו נפטר לפני שלושה שבועות, כן. הרי אביו ועל אמו, 30 יום. לא, יש ליל הסדר, ליל הסדר. קשקש, אתה מכשיל את הרבים, אמרתי לו, אסור, אתה תפסוק הלכה, אמרתי לו, עד שאתה לא מעט בפוסקים. למה? זה לא מבטל על אבא, אבא ואמא, צריך לספור 1, 2, 3, 4, 5. 30 יום פלוס גערה. אין לך גערה, אתה לא יכול. עד שלושה חודשים, תלוי בזה שם. כן? גערה. בא איזה פנים. מה רב? מה? אומר, שחול המועד. עוד יומיים, ייפול ה-30 על אבא שלו. יגערו בו. מותר להסתפר ולהתגלח. מה זה? חול המועד. אסור. אסור מדינה. זה לא ספירת העומר. תשתק שקט. שניים פורש. ברור שמותר, מה השאלה? ודאי. במדינת הים, ותאסור אם זה לא קרה במדינת הים, מה השאלה? ברור שמותר. גם בספירת העומר, עוד מעט יהיה ספירת העומר, אז יש ילדים שלא הספקת לספר אותם, אני לא רוצה להיכנס לנקודה הזאת, לא הספקת לספר אותם לפני, בליל הסדר, לא הספקת, כן? היה ליל הסדר, היה לחץ, לא הספקת, הוא ילד, בן כמה, הוא בגיל 5, בגיל 6, הוא ילד. רוצים לספר את הילדים בספירת העומר. הלכה למעשה, אני אומר את זה, אני אחר כך אעמיק, לא עכשיו, אין לי זמן, אני רוצה לדבר על משהו אחר. הלכה למעשה, מותר לספר ילדים קטנים, כי אפילו שהגיעו לגיל חינוך, אם יש לזה צורך בדבר, יש לו שער ארוך, מותר. כך כותב הגאון הגדול, שוטור לציון בחלק ג', פוסק שזה מותר. יש ספר אבות ישראל, חלק ב' עמוד 142. שם הוא מחמיר, לא כמו אור לציון, הוא פוסק להחמיר. עיינתי בפסק שלו, אין שם חילי ראיות חזקות. נגד אור לציון זה ילד, ילד לא נוהג בו דיני אבלות, מי שירא ויורד הסימן שין צדיק ו' סעיף ג', קטן, לא נוהג בו דיני אבלות כלל ועיקר. קטן, אין בו דיני אבלות. הוא לא יושב שבעה, לא שום דבר, אתה מבטל אותו מתלמוד תורה, אומר התורה זהב, לא נוהג באבלות, כל שקל שאפשר. אה, תקשה עליי זה אבלות דרבים, זה לא אבלות דרבים צדיק. אה, תקשה עליי מדף קנ"א,
עכשיו לגבי שבוע שחלנו תשעה באב, הרן כותב שהגדולים ספרו את הקטנים. שם זבלות מדינה, אמרתי לו. פה זבלות ממנהגה, זה מנהגים, זה לא זה. מה, אלה, גלח את הזקן, איפה זה כתוב? לא כתוב בשום מקום שסור גלח את הזקן. אנחנו לא מתגלחים, בכלל לא, גם ביום העצמאות, אנחנו לא מתגלחים. הייתה הלכה, לא צריך להתבייש. אנחנו גם שמחים ביום העצמאות. למה, אין אנשים לא עלינו שמתו על קדושת השם? ודאי שאנחנו שמחים. אבל הלכה, זה הלכה, מה? מה אתה רוצה לפוסטרף על הדברים האלה? תלמידי רבי עקיבא, מתו בתקופה הזאת. אבל זה לא מן הדין, זה לא מן הדין. לא עושה מה זה רעש עכשיו. אדם קשה לו, הזקה ומציק לו, יאללה, אני מותר. איזה אחת, כמעט בכה לי. הרב, קשה לי, בכלל את האמת, אשתי רוצה להרוג אותי. תעשה טובה. תראי להתגלח. טוב, תגלח בחודש יד, כמו על הרדבז. לא, לא, אשתי לא מסכימה. היה ערב שבת, היא רוצה. אמרתי לו, אתה תימני? אמר לי, לא, טוב תימני, בשביל מה אתה עמקים, מכיר את מקל בזה. אומר, לא, אני לא תימני. טוב, אז מה אתה, למה אתה רוצה להתגלח? אומר אשתי, זה. טוב, לא. נעשים לתימניה. כן, נעשים לתימניה. טוב, לא תתגלח. אתה יודע, אמר לך מתי המשך להתגלח? אמר לי, מה פתאום, תביא. זה לא, זה עצור לך להתגלח. כן, נראה לך, צריך שיהיה צער אמיתי. צער מתגלד, חתחתים, יש לו מה זה צער, מה עבודה, לא יודע מה יש לו. זה יכול, אבל סתם ככה, ודאי שאין להקד בזה, זה צריך להתגלח. באמת הוא תלמידה רבי עקיבא. טוב, אני מתקדם רבותיי. לגבי יום טוב, הניתון הגדול ביותר בפוסקים ביום טוב, זה דין הדלקת חשמל ביום טוב רבותיי. זה ניתון משהו רציני בפוסקים. בראש ובראשונה, הגאון ערוך השולחן, הגאון רבי חנן מיכאל אפשטיין, הוא כותב, מותר ביום טוב לדלק חשמל. הרי גרמה ביום טוב מעדי, מותרת. מותר לעשות גרמה ביום טוב. אתם שואלים אותי, גם בשבת מותר לעשות גרמה. מהעיקר הדין? כתוב בגמרא מסרת, שבת בדף, כ"ח עמוד ב', לא תעשה כל מלאכה. עשיהו דעשו, גרמה מעדי, מותרת, כפס הכמרן, שין למדרת סעיף כ"ב. אנחנו לא מכירים בזה בגרמות, רק בצורך גדול. יש תשובה לרב עובדיה, בהליכות עולם בחלק ד', עמוד ע', שם הרב כותב, אם אדם נכבה לו החשמל ב-10 בלילה, בקיץ. נכבה. צריך להידלק למחרת ב-10 בבוקר. ברבע ל-10, ב-10 בלילה נכבה החשמל, דופקים לו בדלת. פותח את הדלת, שתי הפכים בעולם. מה, יוסי, מה העניינים? מה, אתה הולך לשם? בוא נראה תורה. אומר מה תורה, חושך. בוא נראה לבית מדרש, לא גם שם החושך. אין אפילו ללמוד תורה. הוא רוצה להקדים את הזיזים בשבת, שעוד רבע שעה זה ידלק. מותר או אסור? הרואה את זה קושטר, במקום, מה זה? למדנו משבת אסור, כן. באמת? אם למדתם אז אני מבטל דעתי, הרב, איזה הרב, כן? טוב, אז אני מבטל דעתי. בסדר, אבל אם היה לי פה הליכות, כן, טוב, אם למדתם ככה. אפשר הקודם, אמרתי, תגיד. כן, אפשר? אז תמיד הליכות לנו חלק ד', טוב? אפשר? יש פה? אבל יש פה הליכות עולם? אין פה. אבל הוא לא דיבר על צורך. אחר כך עובדיה כותב, במקום צורך לימוד תורה וכיוצא בזה לשון הליכות עולם, עמוד עין, כן? הרב מתיר לעשות גרם הבערה בשבת. למה? כמעיקר הדין, כל גרם המעיקר הדין מותרת. אני זכיתי להיות הרב המקדים של הראשון לציון, הרב יצחק יוסף. הביא אותו לאשקלון, שכונת יואל הנביא, שם בבית כנסת יואל הנביא. בבית כנסת, קושי 100 איש, 120 איש. מביא ראשון לציון. ראשון לציון פוצץ 400-500 איש. הייתי שם הרב המקדים, פלפלתי, לא זוכר מה דיברתי שם, הלכות שבת, אדם היה שם. הרב יצחק נכנס. איך שהוא פתח, הוא דיבר על גרמה. הוא אמר, גמרא, מסכת שבת, כ"כ עמוד ב'. לא תעשה כל מלאכה, גרמה שריעא. אומר, אבא, מעיקר הדין ביביע עומר, מקל בגרמה. אבל הוא לא רוצה להקל עד הסוף. רק כשיש עוד צירוף, צורך מצווה, דברים כאלה. מה, רגע, מה זה? יש גם גמרא בקמא. ושם לגבי מזיקים, יום הרב בן מזיקים, בתור משמע, דווקא בן מזיקים, הוא שם בשבת חייב, לא? אז חכה רגע, שנייה, עוד רגע. יש נימוקי יוסף מה שאתה מבלבל, עם השם השמחה צו, עוד רגע. אז הרב יצחק אמר, בארצות הברית, הביאו לו קומבינות, מה? עשו מתקן על אור בשבת, תקעו אותו בתקע, ואתה לוחץ על האור, טיק, אתה לוחץ, לא נדלק האור. השעיה. השעיה, יפה מאוד. עוד 10-15 שניות, נדלק האור. שאלו אותו, מה אתה אומר? אמר להם, אף על פי שמעיקר הדין אין בזה איסור, אל תגרור בדבר הזה. למה? לא עושים גרמות בשבת ככה, אלא גרמה, גרמה, ותהיה את כל התורה. לא. אבל אם זה צורך גדול, צורך מצווה, כגון ביטול תורה וכיוצא בזה, מה הדין? ודאי שגרמה, אפילו בהבערה, מעיקר הדין מותרת. תראו, חכם עובדיה הליכות עולם חלק ד',
כותב שזה מותר. תעשה את זה גם בשינוי, כאילו עשה את זה מסדק, עשה את זה, יוריד את זה לדרבנן, גם עמד לרבנן, ודאי שאפשר להקים את הדבר. ביום טוב, רבותיי, גרם המאדין מותרת לך תחילה. מה לגבי הדלקת החשמל? ארוך השולחן, הגאון, שוט תחילת חנה דוד, הגאון רבי דוד הכהן סקאלי, צור מדבש, עוד כמה אחרונים ראיתי אותם, הם כותבים שמותר להדליק חשמל ביום טוב. מותר להם בזה איסור. למה? הם טוענים שאם אתה לוחץ על המתג של החשמל, זה נקרא הסרת המונע. זה לא נקרא מעשה באדם, אני אקרא את זה. אומר הגאון, הרב פרנק, שאין כאן הבהרה בידיים אלא כהסרת המונע, שעל ידי לחיצת הכפתור מתקרבים שני חוטים, החיובי והשלילי ונדלקים, וזה נחשב גרמה, ולא מצינו שאסור להוליד אש ביום טוב, אלא שעושה בידיים. הרב פרנק מתיר את זה. לפני הרב פעם אחת יצחק אמר לי, לפני 80 שנה היה פסק בירושלים, מותר להדליק חשמל ביום טוב. כל הירושלמים, בעיר, מדליקים, מדליק, זהו מדליק, מדליק, מה יש פה, מדליק? קם הרב עובדיה, מחילה בכבודו של הרב פרנק, זה לא נכון, מחילה, זה נקרא מעשה בידיים, מול הבקים בטיב החשמל, זה מה, פלפל? פסק בכוחת ישועה, תראו את הלשון רבותיי. אין להדליק חשמל ביום טוב, מפני שהוא כמוליד אש ביום טוב, איסור דרבנן, לא דאורייתא. ואף על פי שאין למחול בחוזקה בעוד הנהגים היתר בהדלקת חשמל, בא לך משל הבית, נהג כמו הרפאה, מדליק לך, אתה לא יכול לצעוק על זה. שיש להם קצת על מה שיסמוכו, הבא לשאול, מורים לו לחומרה. תחמיר, מה פתאום? עצור. היה מקרה, יום טוב. הרב, אם זה חשמל חכם, יש היום קומו, נגיד שירותים, בתי עולם במקום, אתה נכנס ואני רואה לך, הוא נדלק לבד. אתה יודע, שיש בן אדם בחלל, הוא נדלק לבד אחר. אתה יוצא חוזר מכבר. זה כמו מעשה בידיים, זה כאילו... לא, אתה נכנס עכשיו לכנסת, חשובה. יש חיישן כזה, שיש לך שבן אדם נותן, ונפגע בו, דקה עוד. היית כבר, שמשת, יצאת החוצה. כמו שאתה בא לדלת. בעיה זה, ברוך אתה. הגוף יותר מעגל חשמלי. זה כמו בבית חולים. מהשערים. עוד רגע. תשמע, זה בעיה מה שאתה עושים. אתה לא מתי מתנסת שום בזה זמר כזה. לא, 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 למשל משתנות, זה לא משתמש, כי זה על אלקטרונית, אם זה שראית על המשתנה, היא מתחילה להוציא מים לבד. זה כן, אבל באור אין לך שליטה. טוב, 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 רבותיי, תזהרו בדברים האלה, כן? בתי מלון, תדעו לכם, סגולה לחלל שבת. אני פעם אחת עם בית מלון, היא רצו זה פעם אחרונה, אני אומר, אין לך מה לעשות בית מלון יותר מדי. אני אומר, אין לך מה לעשות יותר מדי, בבית זה כיף. אף אחד לא רואה אותך, אתה אוכל בכיף. בית מלון, אין לך מה לעשות. אם יש שם רבנים, חיזוקים, זה משהו אחר. כן, הלכתי למנהל של בית מלון, לא הסטאזר הזה. המנהל הראשי, ראה אותי רציני, נכנסתי אליו, שלום, שלום. מכבודו, תשמע, אני באתי לבוא בית מלון, שילמתי לכם תבין ותקילים. אני שומר תורה ומצוות. מבקש מכבודו שירד את כל הבעיות פה. היה לו מחשב, כן, ומשים, ענה לי יפה. הזיזי את המחשב, לחץ אינטר, בבקשה, אתה רואה את זה? זה נדלק, זה ככה, זה ככה, זה... בוא, איך אני זז עכשיו? רציתי לחזור הבית. מה אני עושה עכשיו? אומר לי, אבל תפחד, קריא תוכנה ב-$40,000. $40,000! תוכנה, 20 דקות לפני כניסת שבת, או שישר את הדלוק, נשאר דלוק. חיבלת, נשאר מחובלת, לא יכול להדליק. כן, ככה אמר לי. כרטיסים, אין לך שלך מפתח, זה, זה, כן. זה מלון בירושלים, דתיים, שמה? זה, אם אין לך, אתה בבעיה. מה? האישה יולדת בברזילי, אתה בבעיה. יש לך רמזורים שמה. אדום, אתה לא יכול. ירוק, אתה יכול להיכנס. כשיש כאלה רואים אדום, עוברים, פתח הדלת, אני יכול להיכנס איתו? זה נקרא נעלה מעשה שבת. זה לא ברור, זה מחוקת פוסקים. אני פעם אחת אצל חמי ברעננה, תיבלה ותיקונה עיני שיחון, אני באתי להיכנס, סגרו לי את ה... עם האינטרקום. סגרו לי, עם האינטרקום. בא איזה מישהו, חיכיתי שם, קומה רביעית, תראה אני צעק, אני צעק, זה לא נעים. עוד הכובע, חליפה, צועק, זה לא יפה. בא איזה מישהו... אז רואי ככה. גם משם. כן, בסדר, בסדר, הכל טוב. זורק. פתח את הדלת. התפלפלתי, אני יכול להיכנס איתו? זה חילוני, כן?
יכול להיכנס איתו? אבל הדלת נשארה פתוחה, זה מה בעיה. לא, פותח את הדלת, הוא חוזרת, זהו, מה, לא יכול להיכנס. אם הוא גוי, לא חושב לחשמל. רגע. אם זה גוי, אם זה גוי, אם זה גוי, אם זה גוי, אולי הגוי. אם זה גוי. רגע, רגע, רגע. אולי גוי. תכנס תפיק, מה אתה יודע? היה נראה לי מרוקאו, תמיסאי נראה לי, עוד אחת. כן, לוחץ, תית, מה זה תמיסאי, נראה תמיסאי, כן. צוחק. עושה טי, טי, טי. את האמת, יכלתי להיכנס איתו. למה? אלקוד יוסף אומר, זה לא נקרא למעשה שבת. זה נקרא כמו מבריע חרי. מה איזה מחלוקת הוא מביא בזה? זה מחלוקת, יש לי כדר המה לגולה. לא עשיתי ככה, מה עשיתי, יובל? הוא לחץ, טי, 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 טי. הוא נכנס, מסגר הדלת, הגעתי לשם, דפקתי לו על הזה. עושה לי, אה? זה מה יכול להיכנס? בא, שקפתה את הדלת, נכנסתי אחריו. מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? כן. זה בעיה, עד שבא אחד הצעירים לבוא אותי להיכנס. אמר לי, הרב, מה זה זה? זה דאורייתא את הזה, זה אפילו לא דרבנן. תפס את הדלת, הרים אותה, והוא מעקר אותה, אמר לי, כאלה, הלאה, כאלה, תיכנס. זה לא מתק מהגל השמני שם. מה זה? לא מתק מהגל. תן לי מהכפתור שם, מכירים את זה, זה הרצה והכפתור, ומה שאחר, אין שם כלום. טוב, איך שלא יהיה, הלכה למעשה עשו. היה איזה מישהו, יום טוב, תראה מה זה. מי שלא יודע את ההלכה, הוא מסכן. אני אומר לכם, הוא מסכן. ערב פסח, הייתי בעגלת כלים פארק אלון. מגיע לעגלת כלים, כמובן, בלי חליפה, אני בא על מדים של צה"ל, חוצה לבן ומכסה עם שחור, בלי כובע, בלי כלום, בכלל גלגלים. הגעתי שם רק את זה ש... באתי שם, אתם לא מאמינים, 70% מי שמגיע לכלים חילונים, עם ישראל איזה קדושים. אדם לי כיפה, אני אומר לך, נותן לעלות שקל. בואו, תעשה לי את זה, תעשה לי טעות, תעשה לי את השם. טוב, היו שם כמה נערים, בא איזה גברת אחת. תגעי לי בבקשה את החצובות. אמרו, לא, אי אפשר להגיד את החצובות. זה רק עם הכלב, קחת הכלב שלו עם כלב, שם אמרו, 800 מעלות צלזיוס. אתה לוקח מעמד טפלון, שם איזה 4 שניות פה, 1, 2, 3, 4, ומשחור בטפלון. 800 מעלות צלזיוס, זה לימון חמור לשתת כל הפוסקים. אפילו בגיהנום אין אש כזאת. זורף את הכל, כן. אמרו, נעשה עם הכלב, אמרו לו, לא, כלב, כלב זה ירוס, אני לא רוצה לפחד, אתה אישה חכמה. כלב, נהיה בלגן. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, תעשה להגלה, מה אתה עושה לכלב? ולרבנו מחילה. אל תתערב, הרבנות הראשית אמרה שאי אפשר, רק כלב. אמרתי לו, מחילה מכבודם, אני אומר שמותר. מאיפה זה כתוב? אמרתי לו, בואו הוקציעה, סימן תפנו נא לסעיף ד'. דקה עליי, מי זה אמרו הוקציעה? אמרתי לו, זה דוד שלך אמרו הוקציעה, אמרתי לו. זה רבי יעקב בן זבי אנג'ל, אמרתי לו. זה התלמיד של החכם צבי, הוא כותב שזה מותר. מה זה, זה הגעלה? זה יותר מדי הגעלה. כך כותב אמר מרדכי, כך כותב משנה ברורה. אמרה ככה, אומר לי, כבודו, אתה רב? לא, לא רבתי עם אף אחד, אמרתי לו. מה, אבל זה ההלכה, מה אתה? ראו ששלחתי להם כמה פוסקים, אמרו לי, רבנו, תעשה פה, תישאר, תעשה דבר, תישאר פה רגע. לא משנה, זה מותר, זה אסור, זה מותר, זה אסור, כן. תראה, לאללה, תעשה להם הגעלות כל אלה. הגעולה זה חומרה, מי צריך לכנס את הגעלה? אני בבית. אנשים בלי כיפה, נכון? כן, אה? אנשים בלי כיפה. לא, אלה שבאו להגיד בלי כיפה, אלה מגעילים כולם עם כיפה, עם ציציות, הכל. כן, עם הדין של הטיפ, כתוב טיפ בגדול, זה היה ככה, זה. כן, למה? לא, אחר כך קשקשתי, חייבת, תשימו עוד, כן. באו מלא אנשים, לא יודעים כלום, הביאו קוטי שום להגעלת כלים. אמרתי לה, גברת, תחזירי את הקוטי שום, חבל להיכנס לך מים החמים, לא נעים. הוא לא צורח שם גולגל בו זה שמה. תחזירו בית בשום, אין לי כלום, אין לי כלום. שום דבר לא יודע. עובד בקר. מה זה? אין חמץ, מה יש שם? שום זה חמץ? מי עושה חמץ? מגרדת, עושים עגבניה ומגרדת. מה יש לו מגרדת? לא משנה אלא, והוא החומר הפרוע. תגיד את כולם. ישבתי שם, 20 דקות תפסו אותי. אמרו לי, רבי, לא חשב שלך. אמרתי לו, אני קוראים לי אסף נחום. אמרתי לו, אתה איזה משפחה? אמרתי לו, אני בזנה, באשדוד. מי אחרי פרקו לכם? אבא שלו אחראי על כל הזה. תגיד לאבא שלך, שנה הבאה יביא את כל המשגיחי כשרות. עושים פה חוברות על בנות, על נשים צעירות, בנות 25, 30, 40, אדם בן כמה, תחת בוגרת בת 60. תעשה חוברות. זה כלים חורים אי אפשר. כלים חורים אי אפשר להגעיל, דיברו הפוסקים. כלי של מתחימה שאתה טוען כמעט נכנס בתוך חורים, אי אפשר להוציא את זה. זה דיברו הפוסקים. אבל זה הכף הזה שמרימה אתה את החמין, עם החורים האלה מסכנה, ניקו אותה, אתה רואה את עצמך דרך המראה. מה אתה מחמיר עליה? שנה הבאה תבוא, אמרתי לו, תביא את כל המשגיח הזה, עושה לכם שיעור שעתיים, מה מותר, מה אסור, אסביר לכם. חמץ, איסור הבעלה, היתר הבעלה, ותכין מעטפה 1,000 שקלים. מה 1,000 שקלים זה הקו? זה מה, שתייה פיצה? תכין מעטפה, ויש לי אישה ילדים, הכל. אמר, טוב, אני אחשוב עצמי, כן. יופי, גם אני אחשוב עצמי, כן. אני צוחק. תבוא, אני אלמד את ההלכות. צריך לדעת דברים כאלה, אנשים לא יודעים, לא מותר, לא אסור, כן. בפרט הלכות תבלות. על מותר, אסור, אסור, מותר, כן. לא יודעים שום דבר בחיים שלהם, לא הלכות תבלות, לא שום דבר. צריך הלכה למעשה, גמרא זה טוב.
כמו הרב אפרים, אני אומר לכם גמרא, זה דבר טוב, זה דבר מצוין, גמרא, דף היום, זה מצוין, אבל תלמד גם הלכה, תח, חזון עבדיה, תתחיל לקרוס, ללכות ספירת העומר, דין קטן בספירת העומר, האם מותר להסתפר בספירת העומר, דין נשים מתספורת, מה? את כל ההלכות האלה, ילדה בת 20 רוצה להסתפר בספירת העומר, לצאת לשידוך, לראות יפה, מה, לשאול צירים זה מותר? לא, לא בגלל זה בכלל, לא בגלל זה, לא בגלל זה, זה אגב, הוא היה רב צירף את זה. מותר לילדה להסתפר בספירת העומר, כי אישה התירו לה אחרי שבעה להסתפר. הייתי עכשיו, לא תקום, לא יצא רב עם ישראל, הוא אומר נפטר זקן. ורמת אשכול, נפטר זקן זקן. יוסף, יוסף, הכרתם אותו חג'ג' ורמת אשכול. הלכתי, יש שם איזה הבת שלו, שם כמה בנות וכמה, מכיר את המשפחה שנים, גרתי שם 5 שנים למעלה. מי אלה מתריסי טן? כן, בדיוק, זה שם. אמרה לי הזה, הרב, יש לי שאלה, מה אני רוצה לעשות צבע, זה ככה, אמרת, לא יודע, יש לה תבילה, לא יודע מה יש לה. כן, אני רוצה להסתפר, לחתוך פה זה, אמרתי לה, יו, בשבעה עצמה, סיימת את השבעה? את ספרדי, ברור, חג'ה, את ספרדי. הרי השבעה מותר, מה רבנו 30? לא 30 ולא בטיח, יורד האסמן צדיקי, שמצא לי ציפה, שולחן ערוך, כותב, הרי השבעה מותרת בדין הצער, מה השאלה? אשכנזים, דין הקשיא, מה נעשה? מחמירים כל דבר, לא אוכלים קטניות, דין הקשיא, לא אוכלים זה, לא זזים, לא נושמים, לא כלום, 30 יום, בסדר, אז אני אומר, כולם ברור שלא עשה אני אשכנזי, חזק וברוך, בספרדים, אבלות חדשה על אבי ועל אמו, הרי שבוע מותרת בנטילת שיער. לא אוכלים חומוס בגלל שכולם אמילה. חומוס, חומוס זה השבת. כן, מעניין, שאלתי אותה מה הם אכלו השבת. שאלתי אותה מה הם אכלו השבת, הם לא אוכלים חומוס, המרוקאים לא אוכלים חומוס, למרות שמרוקאי יכול, לא, יכול לעשות אתר הנדרים על זה. יכול לפסוק כדעת מרן, זו גמרא מפורשת, מסכת מסכת, כך פסק מרן. גם אורז, לא נגמר. מה זה? גם אורז, מותן? כן. סוף סוף הגאון הרב יצחק פטר אותנו מהעונש הזה. שמעתם את הפסק של הרב יצחק? שמעתם? אנחנו, באורז, כל פעם היינו באורים 3 פעמים. כל פעם אשתי אומרת לי, למה ככה? מה, למה ככה? מה את רוצה? זה כתוב בהלכה. 3 פעמים, תדברי. מה זה? עוד פעם. אבל זה נקי. קוד הספר החדש, שנה שעברה יצא. אומר אורז פעם אחת של סוגת. הוא לא אמר את השם, זה סתם פרסום לסוגת, הוא לא אמר את השם. אומר אורז, אורז הנקי הטוב, מספיק פעם אחת. למה הוא נקי? מור רבי אמר לי, בדקתי אותו כמה פעמים, אין שם כלום. אז עוד פעם אחת בדיקה קפדנית, לבדוק, ואין בזה שום בעיה. טוב. היה שום, היה שום שבא מיסים, שאין לו שעתיבה שלו. לא, לא, זה לא נכון. אתה יכול לדעת מה? היה שום, שהם קיבלו לו מיסים, אבל שיוצאים ציפוי לא, לא, אבל עבד לשתיות. אבל אני חושב גם כמר שלי. שואלת הרב אבוטבול, הוא מוכן בקשויות, הוא יגיד לך את כל השטיקים שיש בקשויות. אני לא מתעסק בקשויות. אולי בגלל זה יקדש, בגלל זה יגיע. אולי בגלל זה? בסדר, דחפנו את זה בתוך המים החמים, בסדר, הכל טוב. רבותיי, מתי סיימתם את ליל הסדר פה במושב בערך? שתיים, מתי אחד? שתיים. שתיים זה מחמירים? טוב, בסדר. אז ראיתי בהגדה כתוב, רבן גמליאל אומר, איזה דברים יש בהגדה. רבן גמליאל אומר, כל שלא אמר ג' דברים, מה אם לא יצא את החובה? כולם פחדים, בואי, לא יצא את החובה. פסח? אתה לא מרים את הסורה שלי, רק עם מקרים קודשים. פסח? מצה? ברוך, שואל הגאון הרב יגיד, אורי ורבי, זה. הרב יצחק יוסף קיבל ממנו מוסר שהיה ילד. הלך לשיעור תורה שלו. גאון הגאונים, היה זה אבך העיר לי, מה למה זה? תגיד, אתה יודע מה אתה מדבר, למד בליקוויד, גאון עצום זה. כל הגאונים שם אולם עצים, אולי יצא לתת דרשות בדברי תורה עד שלא סיים את כל השולחן ערוך וכל הש"ס. כך הוא מעיד על עצמו, כל ארבעת החלקים. עד שלא מסיים אבן אור החיים, אבן הארץ, לחוש משפט, לא יוצא. תראה מה יש לנו בהלכות תערובות בכל, שוברים שיניים. כולה כמה סימנים בשולחן ערוך, שחטס, כמה פלפולים. לא יצא, גאון עצום. אומר, חושב, זה רק סיפורים. גאון, מוח אדיר. אומר הרב, כן, רבן גמליאל אומר, מה זה אומר? רבן גמליאל, כן, כל שלא אמר, מה זה אמר? תגיד, כל שלא אכל 3 דברים, אלו לא יצא את העובה, תאכל פסח, אתה לא יכול לזה רק מחר. מה צא, תאכל מרור, זה א', ב', למה דווקא זה? מה, קרפס לא חשוב? מה, 4 כוסות לא חשוב? כנגד 4 לשונות של גאולה, זה לא חשוב? אומר הרב, כן, תראו איזה עומק. רבן גמליאל אומר, כל שלא אמר ג' דברים. מה זה אמין הרבותיי? הצהרה. בצבא, חייל דתי מה? תופס את התנ"ך, אומר אני מצהיר, שומר אמונים מדינת ישראל, אני מצהיר שלא זה, שלא זה, שנכון? אומר הרב יגן, יהודי שבערב פסח לא מצהיר בליל הסדר, לא מצהיר לקדוש ברוך הוא את 3 דברים האלה, כל מה אני אסביר מה הם?
הוא לא נכנס לקדושה, הוא רחוק עדיין. מה עם שלושת הדברים? פסח, רבותיי, מה זה פסח, רבותיי? פסח זה מסירות נפש, רבותיי. אני אומר לכם, ערב פסח, הייתי פה בברכיה, פעם ראשונה באתי, למצות. הביא אותי איזה יהודי, קוראו לו חיים חדד. אומר לי, אתה רוצה לעבור? אמרתי, אני בא. הייתי רגיל איזשהו מקום לעשות, אמרתי, אני בא לברכיה. ברכיה, ברך השם, אני בא. אמרתי, מי שמע? אמר לי, הרב שלמה משה אמר. אמרתי לו, מה? אני לא מאמין לך. אני בא, אני בא ברגל, אני בא. איפה הוא פה? אני לא מאמין לך. גאון, גאון, גאון. אתה יודע מי עוד בא להשגיח? מי? הרב אברהם יוסף. מה אתה תראה? הגעתי לשם, ראיתי את הרב עמר בבודו בעצמו. אני אומר לכם, חייבת לשמוע את הבן אדם על גיל 65, שמתון לבריאות עד 120. הבן אדם, אני הייתי שלב אחד לפני התנור. הוא עומד בתנור, שמים את הפיתות האלה, את המצות, אתה זורק את זה עם הדף על המקל. אני אומר לכם, 50 דקות לעד התנור. טאג, זורק, עוד אחד. זורק. אני אומר, נשברו לי הרגליים. מה אמרתי למישהו? בוא בוא חמוד, שים את הכפפות. לא גזרי ציפונן, לא נורא, שים את הכפפות. בוא תחליף אותי. 45 דקות, אוטו לעד, מזיע, לא ראיתי בחיים את הילדי הזה מזיע ככה. הוריד את הגלימה, הוריד את הכל. שרות נפש, צדיקים. אנשים עודבים היום בדור שלנו, כוס קפה, עוגה, גמרה, מזגן. לא, תמסור נפש, בוא נראה אותך. תמסור נפש, ערב פסח, אשתי אמרה לי, נקטע, נו. נקטע ספרייה, ספרייה לא נקטע. ספרים, מה שנקוד אותם, לא צריך, פיורים, לא חשיב, בת להרוב עד הכותב, לא צריך, זה הכל טוב. לא, נקע את זה. ניקיתי, מצאתי ספר בספרייה באשר תלך. של הרבנית מרגלית. אמרתי, אני לא קורא בזה, אין לי גם זמן. אשתי, אין פה קורא, בקושי קורא תהילים, יש לזמן לקרוא את זה. יאללה, לגניזה. אמרתי, אבל של הרבנית. אבל לגניזה לא נעים. פתחתי את הספר, בסוף, הייתה הספדית. מי לא הספיד את הרבנית מרגלית? כל גדולי הדור. מהרב עובדיה, הרב עמר, הרב משאש, כל גדולי הדור. עכשיו אתה רואה בהספדית. הרב עשה שאומר, לא מספיק נפטר אשתו של חכם בציון, גם אשתו של מרן, יוצאת מנחם אב, גט תשנ"ד. ואז מי הספיד אותה לקראת הסוף? רציתי לראות בילדים, הספיד אותה. הרב אברהם יוסף. הוא אמר, איך זכיתי, איך זכיתי? הוא אומר בפתיחה, משמע כזכו לי, למה? אולי שמע כדרים. אולי השם שלי זה גורם להספיד את האימא שלו, כי קוראו לו רבי אברהם, אברהם, אבא שלה זה אברהם, רבי אברהם פתל, זה רעש, אולי מי זה נתנו לו. ואז רבותיי, תראו מה מספר. אני אומר לכם, אני ככה מדוד עשר. אומר, לפני כמה שנים, כשאתה חי הרבנים, ערב פסח, איזה לחץ. כזיתות, עניינים, מצות, עולם, גיוצים. הילדים בבית, ההוא זה, ההוא נכלך, ההוא קפץ, ההוא זה. כמה ילדים יש למרן? כמה? 11 ילדים? אומר, הייתי ילד, שיחקנו, אמא שמה את הסירים, כל האוכל של העיראקים, יפו, מפו, לא יודע מה יש שם. פיתות פיקות בדלת. דפיקות. אמא באה, הילדים משתוללים, לא שומעים את הדפיקות. פותחת את הדלת, בא איזה פלוני. שלום הרב בבית, במקום הרבנית יוצאת עליו. מה באת להפריע לרב? אין פה הפרעות לרב. הרב דוך, אין להפריע לרב. זה לא הרב פלוני, בוא זה כזה, בוא שלום עליך. אתה מטל את העובד, אתה מטל את העולם מתורה. וכל שנה שחי זה עוד חזון עבדיה. עוד הלכות, עוד פוסקים, עוד עולם. אמרה לרבנית, מחילה, שאלה דחופה, תכניסי אותי. אמר לו, בסדר. אומר, הוא נכנס, הוא רואה את הרב עובדיה. בלי החליפה, בלי כלום. יש לי 20-25 פוסקים פתוחים. רקוד, כולו על הספרים, כותב. אמר לו, כבוד הרב, מסתכל עליו. הוא נבהל, מה שהוא ידע. אמר לו, כבוד הרב, כל העולם בחוץ, כל העולם גועש, גועש. אל תגש בחוץ, ערב פסח, כולם רצים עניינים, כל ה... שחקתי פטרוזיניה, תביא לי, שחקתי זה, שחקתי כוסברה שם. מה שרה, שחקתי כמצה, תביא כמצה, אני אתן כשאני אחפיץ. שחקתי. הרב, איך אתה בכזאת שקידה? תסתכל על המרן. טיפש! טיפש של כמותך, יצא לו! אתה אומר להגיד לרבה שלא יצא לו. אני מוסר נפש? טיפש של כמותך. תראה את אשתי הרבנית. איזה אשת חי, לא מוכנה שאני אקום מהשולחן. רציתי כמה פעמים לקום, לשטוף את הכלים, לעזור לה. אמרה לי, אתה לא קם, 11 ילדים. אתה חושב על זה? מה זה, אני ערב פסח, אשתי, שטוף כלים, שטוף, סיימת את הקטע הזה, תחזור לאישה. אשתי, לא, אתה לא קם, שום דבר, תשב על הכיסא, אתה לא קם. כל הסירים, כל הזה. זה לא מסירות נפש, רבותיי? זה רב וקדש. אתה יכול לבוא בבקשה לשיעור תורה, יש בברכיה היום שקוראים. לא, תראה, אני אגיד לך את האמת, אחרי תפילת שחרית,
אתמול ישנתי ב-12 וחצי, אחד, הסכמתי להתפעל בשבע, אז אני קצת עייף, אני אשן, אבל השיעור השני. מה זה, תגיד לי, איך אתה רוצה להתקדם בעבודת השם? איך אתה רוצה ללמוד את האור? איך? אתה צריך מסירות נפש. בא איזה מוסיח על הרב יגן באחת הדרשות. אמר לו, הרב, יכול להגיד לך משהו? אמר לו, הכל טוב ויפה, אני רוצה להגיד לך משהו. בוא נאמר. אתה יודע, אני מרוסיה באתי. אמר לו, כן. הוא אמר, אתה יודע, ברוסיה עשו לנו בלגן, ברחתי לצפון קנדה. חבר'ה, אתם יודעים, כמה מעלות יש בצפון קנדה? מינוס 20 מעלות מתחת לאפס. אמר לו הרב יגן, אנשים יוצאים בחוץ. אמר לו, כן, רגילים, לקור, יוצאים עם, כן, כפיר, רגילים, אבל קור כלבים. אז הוא אמר לו, אתה יודע מה עושים שיש מינוס 20 מעלות? הנהר, האגם הענק הזה, יש אגם ענק, קופה, בחורף הוא קופה, ואנשים מטיילים שם. אז הרב יגן אומר, או, יפה, יפה, יפה. אז הוא אומר לו, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה דיברת בסירות נפש, אמרו לו כן. הוא אומר, אני קראתי באחד הספרים שהרמב״ם מעולם לא ביטל טבילה במקווה. לא אמר עד יום אחד בלי מקווה. אחד לא תמצא דבר כזה. דרך אגב, גם הרב יורם אברג'ל זצ"ל כותב את זה באחד הספרים, ביקשתי מזיוני שיקליד יביא לי את זה, ידפיס יביא לי את זה. הוא אומר, כשהוא הגיע לצפון קנדה, לא היה לו מקווה. אתם יודעים מה הוא עשה? לקח פטיש, לקח מקל, התחיל לדפוק עליו על הקרח. בום, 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 הוא שבר את הקרח, התפשט, נכנס בפנים, פעם, פעמיים, לא כמה פעמים נכנס שם, יצא בחוץ, התנגב, והחזיר את הבגדים. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, ברוך, אל תטפול, אתה יכול להוריד את הבגדים מינוס 20 מעלות? אל תענה לי, כי הזקן שלך ינשור לבד. אין בעיה, אני... ינשור לך הזקן לבד, ברוך. אני מעל הטבע, כבוד הרב. כן, אתה מעל הטבע, עד שתגיע לשם, צדיק, שם הטבע כבר ידעות, זה לא עובד ככה. מינוס 20 מעלות, אני אומר לך, אנחנו עברי, יש לנו מיגווה למטה, אתה יודע, מיגווה למטה, אני הייתי בירושלים, אתה מיגווה של סניגורה, כן? יש מיגווה קר, יש מיגווה חם, יש למטה חימום. אתה נכנס לקר, אתה מת, אתה נכנס לחם, אתה מת, זה מה שנכנס, אתה מת, כן? האשכנזים האלה זה פלא, אין את זה באמצע, אין את זה מספק את הרבנה לכולם. יש עוד הוראי, תעקור כלבים, עוד הוראי זה. נכנסתי לקרים, נכנסתי לעבי, שרפי הבשר, עזרתי על קר, אמרתי, מה לעשות? אבל זה מסירות נפש, רבותיי. מה כתוב בתורה? נראה מישהו עלה הזה. כתוב, משחו, הוקחו לכם סל הבית, זה לבית אבות השעתו הפסה. שואל הרב יגן, מה זה משחו? עוד מעט שהתורה תגיד, תפוס את זה מהזנה, תפוס אותו, עשה לו פוקי מוקי, מה זה משחו? מה זה משחו? אומר הרב יגן, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אמר להם, משה תשמע טוב. תגיד להם, אתה רואה את השה הזה? אתה רואה את העבוד הזרה הזה? כן? זה העבוד הזרה הזה? שיתפסו אותו מהאוזניים, שישלחו אותו. משכו אותו מהשדה, תביאו אותו לאיפה? לתוך מצרים. מול כל המצרים, שמה יעשו? שישחטו את האלוקים שלהם. שיהיו, אתה יודע, מסירות נפש, דבר כזה? תחשוב, הרי כולם אומרים, מה זה, עבודה זרה, עשה, משתעבים. חבר'ה, בכלל שאני אומר לכם את זה. גמר גביע העולם זה לא עבודה זרה? תחשוב, 22 שחקנים, חשבתי על זה פעם אחת בשכל, מה טוב. אני לא אשכח את זה בחיים, היה גמר גביע העולם, סעתי באוטו, יש באשקלון איזה מקום, אתה יודע, יש מסך ענק, מסך, מסך. אתה רואה אנשים יושבים, יש לו בקבוק בירה, עם כוס, עם כוס. אתה יודע שלא יהיה לו ביטול מסך. אתה יודע, הוא עושה עם אותו, כולל את המלך, אתה מתבלבל. הוא מרים את הכוס, בלי לראות אותו, הוא שקוע בסוגיה, הוא לא יכול, מרים את הבירה, שותה. אמרו טוב, אני אשאל רק שאלה אחת. תגיד לי, היה גמר גביע העולם, ברזיל נגד ארגנטינה, אני לא יודע מי נגד. בוא נגיד, תיקו, הפנדלים ניצחו, הפנדלים הברזילים עלו, מישהו סגר לך את המינוס בבנק? מישהו היטיב איתך? קרה לך איזה משהו? תראה איך אתה דבק! תראה איזה... הייתי אצל חמי ברעננה, באתי לפני איזה כמה זמן. היה משחק בכדורגל, לא גביע העולם, לא גביע העולם. היה ליגת האלופות. חמי הוא היה מאמן כדורגל, לפני שיצא לפנסיה. מאמן כדורגל, וינגייט, גוף האדם, מאמין. מרוקאי, אדם צדיק, שומר שבת, הכל טוב איתו. הוא לא אוהב כדורגל. הגעתי לשם, הוא אומר, אתה לא מאמין מה קרה, אתה לא מאמין מה היה. אמרתי, אולי איזה רב פסק איזה הלכה, משהו, אני יודע, פלפול. אמר לי, לא. אתמול הייתה איזו קבוצה, עד, הובילו 4-0, ואז הברצלונה עשו, בשוק 4-5 דקות, 4-5 גולים. אתה לא מאמין, לא יודע מה שמע, סנסציה בערב כדי לעמוד, יכול. אבל תגיד לי, יש לי שאלה אליך. אמר לי, מה? תגיד לי, הקלטת את זה? לא את כל המשחק, רק את הגולים? אמרו לי, למה? אני רוצה לראות. אתה רוצה לראות? אמרתי לו, כן. שם לי טאק. מה טוב?
הייתי תקציר דקה וחצי. אתה רואה את השדר, השדר יהודי. איך הוא צועק? הוא מראה את הזה, הוא מראה את הזה, גו, 3-0! זה מתחיל קצת לעלות, הם אומרים לו 4-0, 4-1, 4-2, וזה מתקדם. תשמע טוב, מהגמרא הראשונים, לרש"י, לתוספות, מתקדם לבית יוסף, מתקדם, אתה יודע, בגול האחרון, וואו, איזה צרחות, אתה יודע מה, חשבתי משיח הגיע, זהו, נבנה בית המקדש, קיבלנו את הגאולה. חזרתי יום ראשון לקודם, אמרתי לחברותא שלי, תשמע רבי, צריך לחבר לך משהו. אמר לי מה? אמרתי לו, אף על פי שאני לא נוהג לעשות תחנון במוצאי שבת עד שיצא חצון, בכיתי על הנשמה שלי. הבנתי עלינו איפה הרב עובדיה ואיפה אנחנו. אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, אם הם לומדים תורה, כמו שאנשים רואים כדורגל, ובמסירות נפש, ובהתלהבות של הקלמת זה מתלהב, אוי ואבוי, אם תפריע לראות הכל. אוי ואבוי, אם אשתו תעבור זוכה לתנ"ך בשינוי. זוזי, אל תפריע. הוא רואה, הלוואי שנזכה ללמוד תורה ככה בכזה התלהבות. אמרתי לו, הבנת למה עובד איזה גדול הדור? תוציא לו את התורה לשנייה, אתה מת, הוא לא יכול בלי תורה. זה רבותיי, זה מסירות נפש. מצה, אומר אני מסיים, מצה מה מסמלת? זריזות. קום, תהיה זריז, יאללה, תזדרז. קדימה, קום זריז, נץ, לא נץ, קום שיעוד אף היום, יקום קום. תזדרז, זה מה זה המצה. מרור מה מסמל? מרור מסמל, לא תמיד שאתה למעלה, תגיד תודה רבה לקורא. יפה מאוד. מרור קורך, קור אותו באהבה. קח את האיסורים שהשם נותן לך, קח אותם בשמחה ובאהבה, ברגע שתגיד תודה רבה לבורא עולם, אתה תזכה לכל הטוב שבעולם. יהי רצון שהשם יזכה אותנו. רק טוב, בשורות טובות וחג שמח. ברוך הבא לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.